יופי שחזרתם, כי עכשיו אנחנו נראה שהמספרים המרוכבים מהווים שדה. בשביל זה אנחנו צריכים להיזכר מה זה אומר שדה. יש לנו קבוצה, יש לנו שתי פעולות, ויש לנו 11 תכונות שצריכות להתקיים. אז הנה הקבוצה שלנו, x ועוד iy, כש-i זה שורש מינוס 1 ו-xy הם מספרים ממשיים. הפעולות שאיתן השתמשנו הן, הנה החיבור, מזכירה לכם, ראינו את זה כבר הרבה פעמים, וגם הכפל, פשוט פותחים סוגריים ומכנסים איברים. עכשיו אנחנו רוצים להראות שאם לוקחים את הקבוצה הזו עם הפעולות האלה, אנחנו מקבלים שדה. אז אפשרות אחת זה פשוט להראות באופן ישיר. לקחת את 11 התכונות ולהתחיל להראות שכל 11 התכונות מתקיימות ביחס לפעולות האלה. למשל, התכונה הראשונה שצריך להראות זה סגירות לחיבור. הנה, אני לוקחת שני מספרים מרוכבים, מחברת אותם, קיבלתי מספר מרוכב. איך אני יודעת שזה מספר מרוכב? מספר ממשי ועוד i כפול ממשי. זהו, סיימתי להראות סגירות. וככה אני ממשיכה לעבור על כל 11 התכונות. מצד שני, אפשר להיזכר בתרגיל שכבר עשינו, ובואו נעשה את זה. פשוט נראה שכבר הוכחנו את זה בעבר. הגדרנו קבוצה f, זוכרים? זוגות סדורים של מספרים ממשיים עם חיבור זוג ועוד זוג, הסכום שלו נותן לחבר את הרכיב הראשון ועוד הרכיב השני. ואיך הגדרנו את הכפל של שני הזוגות? בדיוק בצורה הזו, xa מינוס yb ו-ya פלוס xb. עכשיו, אם אנחנו נשווה למה שהיה לנו קודם, נראה שזה באמת חיבור של ייצוג גיאומטרי של מספר מרוכב, וזה הכפל של מה שאנחנו מקבלים, שאנחנו כופלים מספרים מרוכבים, רק כותבים את זה בייצוג גיאומטרי. וזה, אנחנו כבר הוכחנו שזה שדה. אז למעשה, אם אנחנו לוקחים את המספרים המרוכבים, מסתכלים על הייצוג הגיאומטרי, הייצוג הגיאומטרי זה תרגיל שכבר פתרנו, אז הראינו בייצוג הגיאומטרי שהמספרים המרוכבים הם שדה. ראינו גם שאיברים מהצורה x0, כש-x הוא ממשי, ו-0 הוא 0 רגיל, למעשה מייצג את המספר x ועוד 0i, ולכן זה המספרים הממשיים. אפילו ראינו, שאלפא ששווה ל-0.1 מייצג לנו את המספר המרוכב I. שימו לב, למעשה אני כותבת את המספר I באמצעות מספרים ממשיים. זוג סדור של מספרים ממשיים. זוכרים שפעם אמרנו מה מאפשר לנו להמציא פתרון למשוואה ולקרוא ל-I? זה בסך הכל לקחנו את הזוג הסדור, 0.1, וסימנו אותו בצורה קצת אחרת, באמצעות האות I. מה עוד ראינו? ראינו ש-XY, זוג סדור, זה בעצם המספר X ועוד IY. למעשה, ההמצאה הזאת של I זה רק סימון למשהו שאנחנו כבר מכירים אותו, שיש לנו אותו. זה בסך הכל מספרים ממשיים, מסודרים בזוגות סדורים, שמחברים אותם וכופלים אותם בצורה קצת מוזרה. הכפל והחיבור נראים בדיוק אותו דבר, ועכשיו אם אני רוצה לעבור על הדברים המרכזיים של שדה, אז יש לי שאפס, האדיש לחיבור יהיה אפס ועוד אפס i, הנה כתוב בייצוג האלגברי האלגבר שלו. הנגדי של x ועוד i y יהיה מינוס x מינוס iy, בזוגות סדורים זה היה מינוס x מינוס y, כאן זה מינוס x מינוס iy. איבר היחידה האדיש לכפל, זוכרים שאנחנו צריכים אדיש לכפל? בדרך כלל זה אחד, בזוגות הסדורים זה אחד אפס, איך זה נראה כאן? אחד ועוד אי והדבר האחרון שמעניין אותנו לשים לב שלא חסר, זה ההופכי. מה יהיה ההופכי של Z שהוא X ועוד IY כשהוא לא 0? ראינו כבר עם כל המשוואות המסובכות, איך מוצאים. אבל עכשיו כשאנחנו מכירים את המספרים המרוכבים, אפשר לעשות חשבון הרבה יותר פשוט. תסתכלו, ניקח את 1 חלקי Z, הרי אנחנו יודעים שהופכי של מספר זה 1 חלקי המספר. ואם יש לי 1 חלקי Z, איך אני מחשבת? לפי הגדרת החילוק, אני פשוט עושה כפול הצמוד של המכנה, גם במונה וגם במחנה. אז אני מקבלת Z צמוד, Z כפול Z צמוד. זוכרים מה זה Z כפול Z צמוד? זה הערך מוחלט בריבוע, X בריבוע ועוד Y בריבוע. ומה יש לי במונה? את Z צמוד, שזה X מינוס IY. ואם אני רוצה עכשיו לסדר את זה יפה כמו שאנחנו אומרים, הנה החלק הממשי, פחות החלק הממשי. החלק המדומה כפול i והנה קיבלנו את ההופכי של z והוא כתוב בצורה של מספר מרוכב, משהו ממשי ומשהו ממשי כפול i. אז בואו נסכם, מה היה לנו כאן? היה לנו את הקבוצה c כ-x ועוד iy עם החיבור והכפל שכתובים בצורה כזו ומצד שני הייתה לנו את הקבוצה של הזוגות הסדורים x ו-y עם החיבור והכפל של הזוגות הסדורים. למעשה, הכתיבה שלמעלה של זה ייצוג אלגברי של מספר מרוכב, והכתיבה שלמטה של זה ייצוג גיאומטרי של מספרים מרוכבים. וכבר ראינו ששני הדברים האלה זהים, ולכן המספרים המרוכבים והאי המוזר הזה שלכאורה של המצאנו, זה בסך הכל כתיבה שונה של דברים מוכרים שאנחנו כבר מכירים. זוגות סדורים עם חיבור וכפל קצת מוזרים. זהו חברים, בזה אנחנו מסיימים הפעם, ובשיעור הבא אנחנו נוכל לראות ייצוג חדש של המספרים המרוכבים. אנחנו נכיר את הייצוג הטריגונומטרי. תודה רבה לכם.